חיים מתחת לקו העוני, שליש מתוכם ילדים. באותה שעה נזרקים בישראל מאות אלפי טונות של מזון. בשבוע שעבר קיבל ארגון לקט ישראל את אות נשיא המדינה למתנדב. מתנדבי הארגון אוספים מזון מבתי מלון, אולמות, אירועים וגם מסעדות שבעמק ומעבירים לנזקקים. שבוע טוב לגידי כרוך, מנכ״ל לקט ישראל. שבוע טוב. לקט ישראל, כבר המילה לקט מלמד על לקט מתוך השדות, כפי שלמדנו ממגילת רות וממקומות אחרים. מה, כן. ככה זה עובד ממש? נכון, בהחלט. זה בעצם הפרויקט הגדול ביותר שלנו, של ארגון לקט ישראל. זה פרויקט הלקט בפני עצמו, שבו אנחנו אוספים במשך שנה עול. ב-2010 סיימנו עם 5,000 טון של פירות וירקות, שאספנו מהשדות מחקלאים שלא רצו או לא יכלו יותר לקטוף את השדות, ותרמו את השדות שלהם לארגון ובסופו של דבר לנזקקים בקצה. זאת אומרת, חקלאי שנתקע עם סחורה או שיש לו איזושהי בעיה, מתקשר, אומר, חבר'ה, יש לי פה שדה של לימונים, רימונים, תאנים, שלכם תנו לנזקקים. הלוואי, וזה באמת היה כל כך פשוט לעשות את זה, אבל המציאות היא טיפה שונה בזה. אנחנו מתקשרים לחקלאים, מחפשים אותם. היום כבר יותר חקלאים מתקשרים, יותר מכירים אותם. אנחנו בכלל לא ארגון כל כך מוכר, למרות שאנחנו ארגון מאוד גדול, אבל אנחנו בהחלט מתקשרים לחקלאים, מחפשים את אותם שדות. הנה, אנחנו רואים פה באמת תמונות, כן. וזה בעצם פרויקט הלקט שלנו, שאנחנו מגיעים ממתנדבים. יש לנו כ-45,000 מתנדבים בשנה שכותפים בשדות, ויש לנו גם כן 22 שכירים שעושים קטיף יותר מקצועי. סך הכל את 2010, כמו שאמרתי, סיימנו עם כ-5,000 טון, 5 מיליון קילוגרם של פירות וירקות, שזה נתון מדהים, והשנה אני כבר יודע שאנחנו נכפיל את זה כנראה. את אותם נתונים רק של הפרויקט הזה של לקט. אז אוספים את הלקט הזה, מה, למחסנים, למקררים, ואיך יודעים למי לחלק אותו? בעצם התהליך הוא תהליך מאוד לוגיסטי. אנחנו מגיעים עם קוטפים או מתנדבים לאותם שדות שהחקלאים תרמו לנו, ושוב, אני נורא חשוב להבין שהחקלאים תורמים את זה, אנחנו לא משלמים על התוצרת הזאת. ואנחנו מגיעים עם הציוד שלנו, עם מסעיות, יש לנו 9 מסעיות קירור, עם ציוד, עם טרקטור, אפילו קטן שיש לנו, ועם המתנדבים שלנו, הסחירים, פשוט אוספים לתוך מיכלים, לתוך המסעית, ומסיעים את זה או ישירות לעמותות, או למחסנים שלנו, ובדרך כלל התוצרת עצמה נעלמת תוך 24-48 שעות לכל היותר. חלק ממנה הולך באמת לקירור, ויש היום סיפור מאוד מעניין, על חקלאי שבדרום, שתרם לנו כ-600 טון של תפוחי אדמה, שפשוט הקליפה לא הבשילה מספיק, או לא, היה משהו לא תקין בקליפה, והוא תרם לנו את אותם 600 טון, וזה כמות אדירה. אז היום אנחנו מאחסנים את זה בקירור, כדי שנוכל לשחרר את זה בצורה יותר קלה, וכמובן לרווחת הנזקקים לקראת ראש השנה. כן. קירור של כחודשיים. איך נולד הרעיון הזה? מאיפה זה בא? אני קורא לזה בצחוק, כשאני יושב עם היושב ראש שלנו, שבעצם הקים את הארגון לפני 8 שנים, אני קורא לזה בצחוק המייקרוסופט, כי הוא בעצם התחיל את הארגון הזה לפני כ-8 שנים, הוא ראה את הפער הגדול שיש בין השפע למחסור, והחליט פשוט לעשות מעשה, ואז עם האוטו הפרטי שלו הוא היה נוסע ואוסף... שמו יוסף גיטלר. יוסף גיטלר זה היושב ראש לנו, כן. והוא היה עובר בין האולמות. בין האולמות ואוסף את העודפים שהיו בסוף אותו אירוע, חתונה, בר מצווה, לא משנה, ומביא את זה הביתה למקררים, עד שנעשה מעשה ואשתו אמרה לה, תראה, אי אפשר יותר ככה, או שאתה עושה את זה ברצינות, או שתעשה את זה בדרך אחרת. כן, וזה בעצם האיסוף לילה שאתם, זה אחד הפרויקטים שלכם, נכון, של לקט ישראל. נכון, זה בעצם האיסוף לילה. אנחנו עובדים בקניונים ועם הרבה מאוד קייטרינגים, שאנחנו שולחים את המתנדבים שלנו בשעות של 11-12 בלילה לאסוף את העודפים, לא מה שהוגש לשולחן, אלא את העודפים. אותו דבר עושים גם כן בחברות הייטק למשל, בהסעדה, שבאים לשם ואוספים את המזון המבושל שלא יצא מהמטבח, ומעבירים אותו באותו יום לעמותות של צריכה מיידית של נזקקים. גם בתי מלון? בתי מלון גם, אנחנו מאוד מאוד משתדלים לפתח את הנושא הזה, ואני מקווה שבקרוב נתן לנו גם פריצת דרך בנושא הזה. מבחינת היקפים, שוב פעם זה היקפים אדירים, זה 700,000 ארוחות, כשאנחנו מגדירים ארוחה כמנת חלבון ושתי תוספות. אז 700,000 ארוחות הצלחנו לאסוף ב-2010, ושוב, השנה אני כבר יודע שנצליח לעשות הרבה יותר לפי הנתונים שיש לי כרגע. כן, אז אם דיברנו על איסוף לילה, יש גם איסוף יום.
מהו איסוף יום? האיסוף יום זה השלמה של, בעצם של האיסוף לילה, שבו אנחנו אוספים מחברות הייטק, מהסעדה, מכל מיני מקומות שיש להם בעצם הסעדה מוסדית. זה יכול להיות, כמו שאמרתי, הייטק, יכול להיות צבא, מערכות הביטחון, שבו אנחנו אוספים את המזון מהצהריים. כן. וזה חלק נדבך מאוד חשוב במזון המבושל. המזון המבושל הזה, דרך אגב, מגיע בעיקר לקשישים ולילדים. זה האוכלוסייה הכי פגיעה מבחינתנו, שאנחנו מנסים לתמוך בה באמצעות מזון מבושל. לפי רשימות שיש לכם, מה, מעיריות, מאיפה אתם יודעים מי זקוק? לקט ישראל בעצם עובד רק מול עמותות. אנחנו לא יודעים לטפל בנזקק בקצה, אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד קטנה באזור השרון, אבל בעיקרון אנחנו עובדים מול 290 עמותות בכל הארץ ומעבירים להם. העמותות האלה שאנחנו בדקנו ואנחנו עובדים איתם כבר תקופה ממושכת, אנחנו סומכים עליהם שהם יודעים באמת מי נצרך ומי באמת צריך לחלק לו. אבל להערכתי גם האוכל כרגע לא מספיק, אנחנו צריכים הרבה יותר ממה שיש לנו כרגע. כן, אני קראתי כשמדברים על ילדים נזקקים או אנשים בכלל נזקקים, כשמזמינים אותם לאירוע כלשהו, שום דבר לא מעניין, רק השאלה אם יש שם אוכל, אם יהיה משהו לאכול. זאת אומרת, האוכל עומד בבסיסו של הרעיון בעזרה לנזקקים. כן, אני חושב שהאוכל זה נכון. קודם כל זה הבסיס בכלל הקיומי שלנו, האוכל. בלי האוכל הזה לא נוכל להתקיים. אבל האוכל בהחלט מהווה מגנט, ומגנט חשוב לילדים, אני חושב, בעיקר. אנחנו עובדים עם הרבה מאוד מועדוניות שעובדים אחרי הצהריים, מועדוניות שעובדות, סליחה, אחרי הצהריים, והמגנט שלהם למשוך את הילדים שלא הסתובבו ברחוב אחרי הלימודים, זה בעצם המזון הזה שאנחנו מביאים. באמצעות המזון הם מצליחים להביא אותם למועדונית, ללמד אותם, לשמור אותם במסגרת עד השעת ערב, שבעצם הם הולכים הביתה וחוזר. ואם הם לא יקבלו את אותה ארוחה חמה באותו יום, אז הם פשוט יוותרו על ארוחה חמה באותו יום? זו בדיוק ההגדרה של אי-ביטחון תזונתי, מה שאנחנו מדברים. הרעב בארץ זה לא רעב כמו שכולם רגילים אולי לראות בטלוויזיה ממקומות אחרים בעולם. הרעב בארץ יותר הוא נושא של אי-ביטחון תזונתי, שילד או הורה לא יודעים היום אם הם יאכלו את הארוחה המבושלת או ארוחה מלאה, ויש הורים שידלגו על הארוחה כדי לתת לילדים, ויש ילדים שיגיעו אחרי הצהריים, או למחרת בבוקר לבית ספר, מבלי שאכלו. וזה יש לנו, יש בזה סיפור, זה לא סיפור, זה מציאות מאוד קשה, שילדים מגיעים לבית ספר אחרי סוף השבוע, כשהם לא אכלו והם מורעבים. ולצורך העניין הזה יש לנו גם פרויקט קריחים, שאנחנו מחלקים 7,200 קריחים. כן, אולי נראית את התמונות באמת של הקריחים האלה. 7,200 כריכים ליום בכ-100 בתי ספר בכל הארץ. זה פרויקט ענק, אין עוד פרויקט כזה של כריכים, והמטרה שלו היא לתת לילדים את הזריקת מרץ הראשונה בהפסקת העשר, כדי שיוכלו להתקיים בלימודים. ויש לנו בתי ספר שבאים ואומרים לנו במפורש, אחר כך הם אומרים, בלי הארוחת עשר שאתם נתתם, הילדים לא יכולים להתרכז, ואפילו הגדיל אחד המנהלים והביא לנו סטטיסטיקות, הראה לנו את אותם ילדים שהם לפני שהם קיבלו את הכריכים ואחרי שהם קיבלו את הכריכים. אז נכון שזה לא ארוחה מלאה, אבל זה כריכים שבנויים עם רעיונות תזונתיים, לא רק שוקולד למריחה כמו שהילדים שלי אוהבים ללכת לבית ספר, אלא בהחלט יש שם מרכיבים תזונתיים שאמורים לספק את הערכים הבריאותיים שהם צריכים אותם ילדים. אז בעצם אתם ועמותות אחרות וארגונים אחרים שעוזרים לנזקקים, עוזרים, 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 ומה, אנחנו הולכים לקראת ירידה בעוני, או איך אתה רואה את הדברים? יש ביקוש יתר כל הזמן, עם השנים? זה שאלה מאוד, מאוד מורכבת. אני לא חושב שיש ביקוש יתר, אבל יש ביקוש שעולה במשך השנים. אני 4 שנים בארגון הזה, ובמשך 4 שנים האלה אני רואה שינויים של עלייה. זה תמיד עלייה, לפעמים... זאת אומרת שאי אפשר למגר את העוני, אנחנו לא מצליחים. אני לא יודע אם אפשר למגר את העוני, אני לא... זה נושא שאני לא בקיא בו. המטרה של לקט ישראל זה לתמוך כרגע. יש כל מיני רעיונות איך לעשות את זה. המטרה של לקט ישראל זה לתמוך כרגע במזון, במי שזקוק לכך. יש את הוויכוח הידוע אם אנחנו מספקים חכות או דגים, אז כן, אנחנו מספקים את הדגים, אבל אם לא מישהו לא יספק את הדגים, בסוף לא יהיו דגים שאפשר לספק להם את המזון. חוץ מאות נשיא המדינה למתנדב, מוסדות המדינה עוזרים במשהו? או שאומרים תודה, מזל שאתם פה? יש היום מכרז, או יצא כבר מכרז לאי ביטחון תזונתי של הממשלה באמצעות הג'וינט שמפעילים אותו, ואנחנו ומספר ארגונים נוספים זכו במכרז הזה, והיום יש דיבורים בדיוק איך להפעיל את זה. אפשר לעשות הרבה יותר, אני חושב שזו התחלה של ממשלת ישראל באמצעות הג'וינט להפעיל או לעשות איזשהו שינוי באווירה בזה,
אני חושב שאפשר לעשות הרבה יותר מזה, אבל כמו שכל התחלה צריך להתחיל במשהו, ונקוות שזה יגדל. כן. כמה מתנדבים, אמרת לנו? 45,000 מתנדבים. 45,000 מתנדבים בלקט ישראל. רובם בפרויקט הלקט בקטיף, אבל יש לנו גם כן מתנדבים מאוד מסורים בנושא של איסוף בלילה, ואנחנו צריכים עוד הרבה הרבה מתנדבים. אז מי שרוצה להתנדב ללקט ישראל, לצאת אל השדות ולעשות מצווה, יחפש אתכם באינטרנט ויגיע בקלות. באינטרנט, אפשר למצוא אותנו באינטרנט, טלפונים, לא קשה למצוא אותנו. כל הכבוד. אז תמשיכו ותעשו עבודת מצווה שכזאת. תודה רבה לך, גידי קרוך, מנכ"ל לקט ישראל, וברכות אות הנשיא למתנדב, אנשים הטובים כאן בישראל. עד כאן הבית היהודי לערב, שוב.